עג'מי סגר עניין. אם היו לכם ספקות בעג'מי והסיר את כולן. סרט שלישי ברצף בין 5 המועמדים לאוסקר, זה אומר על התעשייה שלנו משהו. למשל, שהעולם מכיר בקולנוע הישראלי. למשל, שאוהבים אותו. שהקולנוע הישראלי עובד, אפקטיבי, לא רק בביצה שלו, אלא גם במסכים זרים, ולעיני צופים שלא מדברים עברית או ערבית. והעובדה שעג'מי, כמו ולס עם בשיר לפניו, בנוי על סיפורי אמת דוקומנטריים, או העובדה שהתחקיר הבסיסי לסרט הוא בעצם תחקיר דוקו, העובדות הללו עושות אותנו קצת יותר שמחים היום. מדוע? משום שאנחנו צודקים. יש לנו תעשייה מפוארת, יש לנו יוצרים מן השורה הראשונה בעולם, יש לנו אמנם בעיות עם המסך, עם המסכים, עם היחס לעבודה שלנו, אבל בסוף ננצח גם את זה. וכסימן לניצחון, נראה עכשיו קטע מאמת, המוקומנטרי הראשון של סקנדר קופטי מבמאי עג'מי. הצגנו אותו כבר בעונה הקודמת, ללמדכם שידענו. هون هذا المبنى اللي انتم شايفينه وراي، هذا اليهود قرروا انه يبنوا هون الهيكل شيتهم اللي هو بيت المقدس شيتهم، ويطلعوا من القدس ويعطوها يعني للعرب. شوف الشباكين اللي غاد، هذول الاوض اللي فيهم لوخوت بريت. هاي الاوضه اليمين بده يكون فيها اللوخوت بريت، والبالشقه الثانيه بده تكون التيفا شيتهم بالشقه الثانيه. التخطيط هو بأساسه إنه أول ما تكون فرصة يعني ياخذوه هذا المبنى اللي هو الهيكل طبعا وينقلوه على القدس وين ما اليوم موجود نعرف الأقصى يعني. اسكندر اللي قاله هنا مش مزبوط. هو بفكر إنه اليهود بدهم ينقلوه هذا كله، ينقلوه لغادة. كيف بدهم ينقلوه هذا كله لغادة؟ ואחרי הדברים הללו על עג'מי ביקשנו לשוחח מעט עם אחד האנשים שעומדים מאחורי הסרט, האיש שלא נבעל מסיפור על יפו, שלא נבעל מעבודה עם יוצרים ערבים, שלא נבעל כששמע שכל שחקני הסרט אינם שחקנים. מוש דנון, ערב טוב. ערב טוב. איך לא נבהלת? קצת נבהלתי. נבהלתי. איך הגעת? ומתי אתה מגיע לעג'מי בעצם? אני מגיע לעג'מי לסרט ב-2004. כן. פוגש את התסריט בקרן. קורא תסריט נפלא, מרתק מעין דוגמתו. הלכתי לפגוש את שני הבמאים, ירון שני וסקנדר קופטי. זאת אומרת, הם כבר עבדו. הם כבר עבדו. כן. הם כבר היו לדעתי איזה שנה אחרי. כן. והם שמו כמה תנאים, אמרו, נפלא, הכל אתה אוהב, זה בסדר, יש לנו כמה תנאיות. אין שחקנים מקצועיים, כן. אנשים שאינם שחקנים, ואנחנו מצלמים אותו בעצם כרונולוגית. שזה משמעות הפקתית רצחנית. בערך 40% יותר יקר מכל הפקה של סרט נורמלי. זהו, ועם זה הלכתי. למה? משהו בתסריט. אני לא אספר לך, לא יפו, לא הכרתי את יפו מספיק טוב, אני גם לא מנסה לעשות סרטים חברתיים כאלו או אחרים. משהו בתסריט מאוד מאוד הדליק אותי. אהבתי. אולי אפילו אהבתי במידה מסוימת את האמת שיצאה מתוך השורות. כי הם יושבים על סיפורים אמיתיים, בגלל זה יוצאת אמת. אבל מעבר לעובדה הזו, צילום כרונולוגי, שחקנים שהם לא שחקנים. תשמע, זה מפחיד. כתוצאה מהפחד הזה אני איבדתי את הביטחון המון פעמים בדרך. כן. אבל אף פעם לא עזבתי. אני חושב שבעיקר לא עזבתי כי הביטחון של השחקנים, של הבמאים, של סקנדר וירון, היה ביטחון כל כך חזק. והם אנשים שאני כל כך אוהב אותם, לא יכולתי שלא להאמין וללכת אחרי הביטחון שלהם. מהר מאוד זה הסתדר לי. כן. אבל זה היה... עכשיו, ספר לנו בכמה מילים על סקנדר, אנחנו לא רואים אותו כאן בשום מקום, הוא נעלם לנו לחלוטין מהרגע שהסרט הזה בכלל זוכה בפרס הראשון, הוא איננו. כן, הסרט זכה, ובתהליך הזכייה הוא היה ברוב הפסטיבלים שהסתובבנו איתם בעולם. סקנדר יש לו איזושהי פעילות אישית פרטית בחול, כן. ולכן הוא לא נוכח כאן. זאת אומרת, אתם קצת שומרים עליו, מה זה פעילות אישית? לא שומרים עליו משום דבר. סקנדר ילד גדול, לא צריך לשמור עליו, הוא יודע לשמור עליו. איזה סוג במאי הוא? כי בהכירי את יפו, הנגיעה שלהם בעג'מי היא נגיעה של צילום רנטגן. זה אפילו לא דוקו, זה ממש אחד לאחד הסיפור. זה אחד לאחד, אבל עדיין בוא נזכור. זה תסריט, זה פיקשן. כן. היה סיפור לפני כן, היה מבנה שעוד נולד אצל ירון כמה שנים עוד לפני כן.
ועל זה התבסס. סקנדר בא והוסיף את סיפורי יפו המוכרים לו, הם הסתובבו ביפו כל השנים האלה לפני, על זה התבסס התחקיר. איזה סוג של במאי הוא סקנדר? זה סרט ראשון. מהסרט הראשון, לדעתי, השמיים פתוחים מבחינתו. עד כמה מבחינתך העובדה שבסיס הסרט זה סיפור אמיתי, שמקבל את הטוויסט הדרמטי ואת המפנה הזה של היצירתיות של הלא שחקנים, עד כמה זו מכשלה בשלבי ההפקה, לא בדיעבד? לא מכשלה. לא מכשלה? לא פחדת מהעובדה הזו? לא, ממש לא. שמחתי עליהם. ראיתי את הסדנאות שהם הקימו והם הרימו ועבדו בצורה כל כך מקצועית, עבדו עם השחקנים. מהר מאוד הבנתי שהולך להיות פה עניין. לא ידעתי מה, וזה היה הפחד מצד אחד, אבל זה כל הכיף. זאת אומרת, היה בזה משהו מאוד מאוד מרתק ומעניין ומסקרן. ולאט לאט גם למדתי להכיר את יפו, למדתי להכיר את סקנדר, למדתי להכיר את ירון, למדתי להכיר עולם שמאוד לא הכרתי קודם. וזה ריתק אותי. אנחנו נראה קטע ונחזור לדבר. فين الفجأة قومي يا بحطي له فيلم قومي حطيها طلع على مين؟ عنان بيصور واحنا مفوتين. سلامتك. السلام عليكم. كيف مالك؟ نشكر الله. سلام عليكم. شكلها زعبانة. ايه؟ شكلها زعبانة. لا منيحة صحتها منيحة. يا ابن الغالي مالك، كل عام وانت بخير بمناسبة عيدك ال16 عام عقبال 120. أود أن أخبرك كم أنا مشتاقة إليك ولرؤيتك. أبعث لك سلام الحار وأتمنى أن تجد السعادة والهناء. إن شاء الله. سد حالك تطلع من هنا. איך הם מצליחים לייצר כזו התרגשות אצל הילד כאשר הוא פוגש בווידאו את אמו החולה? הוא בעצם היא לא אמא שלו בכלל. נכון, הוא לא ידע מה הוא יראה. הוא לא ידע מה הוא לא ידע מה הוא יראה. הייתה היכרות בינו לבין האישה. כן. בכלל, בכל יחסי הקרבה המשפחתיים נעשתה עבודת הכנה מראש. הם חיו והתנהלו ביחד, אפילו נתנו להם לגור, לא לגור ממש, אבל להיות ביחד בבתים משותפים. מכוון, כדי שיתחילו לקבל איזשהו חיבור בין האחד לשני. בהחלט, בהחלט. וכשהוא ראה כזה דבר, הוא מתרגש בעצמו. הוא רואה מישהי שהוא מאוד מאוד מכיר, ושהוא יצר אליה איזושהי חיבה. ופתאום הוא רואה אותה חולה. ואז התגובה שלו למראה היא תגובה אמיתית. הנה זו שאני, חברה שלי שהיא חולה. אכן, לחלוטין אמיתית. זה הראש של הבמאים לאורך כל הדרך. כל הדרך. אתם עובדים עם צוות פסיכולוגים? איך מכניסים ככה אנשים? זו אכזריות. אולי במידה מסוימת, אבל זה כל הכיף שבעניין. אני חושב שהם מאוד נהנו ואהבו את זה. הבמאים בנו סדנאות. הם הכינו אותם לסיטואציות, בגדול. הם הכינו אותם, הם גם בחרו אנשים שמאוד מתאימים לדמות, בגדול, שוב פעם. כשהגיעו, הסיטואציות היו דומות וקרובות למשהו שהם מכירים. עדיין מתרגשים, כי זה דבר חדש. חוץ מהעובדה שאתה רץ עכשיו לאוסקר עם הג'מי, כן. איך התחושה גם? מפחידה, בעיקר מפחידה. מפחידה, מאוד. ממש. שמע. נורא מפחיד, לרוץ לאוסקר, זה פחד אלוהים. כן, זה פחד אלוהים. שמע, כן. אני עובד כבר מעל 25 שנה בתעשייה הזו, עושה המון המון דברים. והתרגלתי פה ושם. בסרט הזה, באמת יזקף לזכותו, הוא הביא לי את כל הפרסים האפשריים במכה אחת, שלא זכיתי בהם קודם. וזה כל פעם, זה לא נגמר, וזה לא נגמר, וזה לא נגמר. האוסקר זה לא מקום שאף פעם, זה לא מקום ששאפתי אליו, זה לא פסגת העולם מבחינתי, ולא בצניעות אני אומר את זה, זה באמת לא ככה. אף פעם לא חשבתי על זה. ועכשיו אני פוחד מהמעמד, אני פוחד ממה שזה יעשה לי. אני דווקא אוהב את הפחד הזה שלך. מצידי אתה יכול לרעוד מפחד על השטיח האדום. לא יפריע לי בכלל, להפך, הייתי שמח לצלם את זה.